צברנו. שמולי כבר כמו גדול. תקוע. הלאה. יאללה, בוא נראה אותו עכשיו. נקסט! אנחנו? לא, לא טוב, לא טוב. אתה לא לקחת מספיק מהירות, אדי. תסתכלו, נועם! אדי, הוא עוד לא עלה למעלה. זה קשה, אה? בטח קשה, אני קלטתי שזה קשה, מה? אל תפחדו, שבו יפה, רגיל, אל תפחדו. מה קורה? מה קרה? צ'ופה! קיפלתם רכבת הרים בחינם. ראיתם, לא צריכים ללכת לסופרלנד. אתה צריך להתיישר, אדי. תיתן קודם כל, תיתן לו שיעלה. אני מסתכל עכשיו על אדי, רגיל. הבעיה זה הגיבה שם. לא הצלחנו. זונה! לא הצלחנו. אתה פה עם ילדים. מה זה, אחי? מה זה היה הרעש הזה? אדי, אתה שורף פה משהו, אחי, נתקעת. מה זה? שורף את האוטו. מה אתה עושה, אדי? תרד טיפה ותעלה. הצלחנו! ייפתח עוד הפעם, נפתח לבד. סע. תראה אתה, הוא הלך בשביל השני, תראה אותו, איזה רמאי. לא. מי הלך בשביל השני? הוא, איך קוראים לו, אלון. אלון הלך. תורה. זה רק הגיבה הקטנה הזאת. כן. יאללה. מה אתם אומרים, בנות? אנחנו עולים או לא? עולים. לתת עידוד. הנה חלזונות. אדי, חבל, הלך לך 20 ליטר עכשיו. אדי, אתה שוקע כפר, אתה מתחפר. וואו, תראה איזה עומק, הגענו כבר לגובה של הזה. אדי.